שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה השנייה של חדשות חבל מודיעין. הסעות תלמידים יכולות להיות מקום לא פשוט. הילדים נמצאים הרחק מעינם הפקוחה של ההורים ושל המורים, וזה יכול לגרום ללא מעט בעיות. אבל בחבל מודיעין החליטו לקחת את העניינים לידיים ולדאוג לזה שהדרך הביתה תהיה פשוט כיף. הנה. אוקיי, הכל בסדר? כן, יופי. כל החגורות תקינות, תכף כולם ומסודר. תכירו את שירז, עדן וירדן, נאמני ההסעות החרוצים של חבל מודיעין. בואי אני אעזור לך. למרות שבדיוק סיימו יום לימודים מפרך, עדן והחברים שלה לקחו על עצמם עוד מטלה, לדאוג לכך שהדרך הביתה תהיה שקטה ובטוחה. מסתבר שהמשימה לא תמיד הכי פשוטה. באמת שחגורה מצילה, כי ילדים אומרים בסדר, תוך דקה אנחנו בבית, לא יקרה כלום, הנהג מספיק אחראי. והם צריכים להסתמך על עצמם ולא על הנהג. לפני כמה ימים שני ילדים רבו קצת השתמשו באלימות, ילד אחד קילל, ילד אחד קצת אכף. פשוט נאמני הסעות ניגשנו אליו והסברנו להם שלא כדאי לריב, והוא השלים ישר עם הילד השני והכל היה בסדר. הפעילות של נאמני ההסעות היא רק חלק ממבצע הסעה בטוחה. פרויקט חסר תקדים בהיקפו של מועצה אזורית חבל מודיעין, שנועד לשים קץ לבעיות הבטיחות והאלימות בהסעות. הדבר הקשה ביותר הוא בעצם שזה מרחב שאין בו מבוגר משמעותי, וזאת הבעיה. כי ילדים מסתובבים, ילדים חושבים שהם יכולים לא לשבת, ילדים חושבים שהם יכולים להכות. לפעמים הדברים מתחילים בצחוק ונגמרים באלימות. לתוכנית גויס גם השיטור המשולב, שמעמיד נקודות ביקורת בכניסה ליישובים, ומוודא שכל נוהלי הבטיחות נשמרים. כולכם חגורים? ואם זה לא מספיק, בכל אוטובוס מותקנות מצלמות שמעבירות בשידור חי את מה שקורה בו לחדר בקרה מיוחד בבניין המועצה. ובנוסף לתוצרת האחרונה של אולפני דיסני ופיקסאר, הוקרן במהלך הנסיעה גם סרט מיוחד שהכינו התלמידים בנושא הסעה בטוחה. אנחנו מנסים להעביר להם בצורה מאוד מאוד חדשנית את החשיבות של נסיעה בטוחה. מאז שהפרויקט יצא לדרך, הדיווחים על מקרי אלימות ובעיות בטיחות בהסעות ירדו באופן משמעותי, ומי שמרגיש את השינוי אולי יותר מכל, הם כמובן הנהגים. בהתחלה אני הייתי מאוד מאוד ספקן בנושא הזה, ואני מודה, זה מצליח.